המאמר הוא סקירה מקיפה מ-2021 על פציעת ליספרנק, המתייחסת לפגיעה במפרק ליספרנק בכף הרגל. המפרק ליספרנק מחבר בין עצמות הטרסוס, טרסל, לעצמות המסרק, מטטרסל. היציבות של מפרק זה תלויה בעיקר ברצועת ליספרנק, המחברת בין עצם המדיאל קיוניפורם לבסיס המטרסל השני. המבנה המיוחד של המפרק מאפשר יציבות וחלוקת עומסים חיונית להליכה ולריצה. הגורמים לפציעת ליספרנק הם טראומה ישירה, פציעות כתוצאה מחבטות חזקות, כגון תאונות דרכים או נפילות מגובה. טראומה עקיפה, פציעות נפוצות יותר, בהן כף הרגל סובלת מפיתול בזמן דריכה על משטח לא יציב, כמו בפעילות ספורטיבית, כדורגל, רכיבה על סוסים. עומס כרוני, יכול להיגרם משימוש יתר אצל ספורטאים, במיוחד ברצים. הסימנים קליניים, או כאב ונפיחות באזור המדיאפורורטי, או קושי בעמידה והליכה, עם כאב מחמיר בעת דריכה, או הופעת שטפי דם בצד הפלנטרי של כף הרגל עשויה להעיד על פציעה משמעותית. בדיקות אבחון, או רדיוגרפיה, צילום רנטגן, בדיקה ראשונית, אך עשויה להחמיץ פגיעות עדינות. או CT חלקי MRI משמשים להערכה מדויקת של שברים, תזוזות ופגיעה ברצועות. או מבחן משקל, WHHTBRANGX נחשב לבדיקה מועילה לזיהוי אי-יציבות של המפרק. קיימות שני אפשרויות לטיפול. טיפול שמרני. ניתן לשקול במקרים בהם אין שבר או תזוזה משמעותית. כולל קיבוע בגבס ללא דריכה למשך 6-8 שבועות ולאחר מכן פיזיותרפיה. יש לוודא כי המפרק יציב לחלוטין כדי למנוע סיבוכים. טיפול ניתוחי. הכרחי במקרים של חוסר יציבות או שברים נלווים. השתי גישות עיקריות. קיבוע פנימי, או RIF, Open Reduction Internal Fixation, משמש לקיבוע רצועות ועצמות עם ברגים חלקי פלטות. ארתרודזיס, ארתרדסיס, ניתוח לקיבוע קבוע של המפרק, לרוב עבור חולים עם פגיעה חמורה או נזק ניווני. השיקום לאחר ניתוח, או מנוחה ללא נשיאת משקל למשך 6-8 שבועות, או תרגול פיזיותרפי להחזרת טווח תנועה ותפקוד. סיבוכים ופרוגנוזה. השחיקה נבנית מוקדמת, POSTTRUMTIC arthritis, אחת התוצאות השכיחות של פציעת ליספרנק. כאבים כרוניים ונוקשות במפרק. תוצאות טובות תלויות בזיהוי מוקדם ובניהול נכון, אך פציעות חמורות עלולות להוביל להגבלה תמידית בתפקוד כף הרגל. סיכום. פציעת ליספרנק היא פגיעה משמעותית בכף הרגל שעלולה להוביל להשלכות חמורות אם אינה מאובחנת ומטופלת כראוי. אבחון מוקדם באמצעות הדמיה מתאימה חיוני למניעת נזק לטווח ארוך. טיפול כירורגי מומלץ לרוב במקרים של חוסר יציבות, בעוד שטיפול שמרני אפשרי במקרים קלים יותר. שיקום נכון לאחר הטיפול הכרחי להבטחת חזרה מלאה לתפקוד.